אבל רגע, חתירה. וואלי, רגע גב. זה גדול. יש מצופים טבעי. וואלי, איזה קטעים. איזה מכה זה. איזה מכה, יש לי מצופים. יאללה, תביא עוד מלא. לא, זהו. תחזור שלא ייכנסו לנו לפה. זה הרבה מים. הגיע לו כבר 3 שקל מים. לקחנו את כל המים מהבית. יאללה, וואלי. שבועות. סגר את זה עם מפתח. אפשר מפה? לך מסביב. הוא רוצה לשים למים שתסחה עוד פעם. הוא צודק, תביא עוד קערה אחת. רק קערה אחת וזהו. תגידי מה הסכים אני. למה אמא? הילדים נהנו היום, חבל על הזמן. איזה כאבי בטן. חכי, הוא הולך להביא מים שיהיה לך יותר איזה. תפתחו לי. לכי תביא עוד מים בבקבוק. לכי לדלת השנייה, מה? יוסי.